קידושין, דף כ"ז, מתחילים בעזרת השם, דף כ"ו עמוד ב', שורה שלישית מלמטה, במילים תשמע. מביאה הגמרא סיפור שמסופר במשנה במסכת מעשר שני, פרק ה', משנה ט'. מעשה ברבן גמליאל והזקנים, שהיו באים בספינה, מפליגים בספינה. באמצע ההפלגה, רבן גמליאל נזכר, יש לי בבית פירות שלא תיקנתי אותם, לא הפרשתי מהם תרומות ומעשרות כמו שצריך. תוספות מביאים שתרומה גדולה הוא כבר הפריש. היה חסר לו להפריש מעשר ראשון לתת ללוי ומעשר עני לתת לעניים. הוא לא יכול אפילו רגע אחד להשאיר את הפירות לא מתוקנים. חזקה על אדם כשר, על אדם חבר, שאינו משאיר תחת ידו פירות שלא הפרישו מהם תרומות ומעשרות כדת וכדין, שהם דברים שאינם מתוקנים. ורבן גמליאל הרגע, בתוך הספינה, בלב ים, רוצה להפריש תרומות ומעשרות על פירות שנמצאים בבית. איך עושים את זה? הוא חשב על עצה נפלאה. יש לו את הכמות של האיסור, של המעשר, שהוא עתיד למדוד למעשר ראשון, שנמצא באיזשהו שטח מסוים, באיזה מקום מסוים, והוא צריך לתת את זה ללוי. כאן בספינה יש לוי, לא סתם לוי, אלא אחד שהיה משרת בבית המקדש, הוא היה אומר שירה על הדוכן, הוא היה מהמשוררים, רבי יהושע בן חנניה. אומר רבן גמליאל הנשיא, אמר להם רבן גמליאל הזקנים, איסור, מעשה ראשון שאני עתיד למדוד כשנגיע לבית, נגיע למקומנו, נתון לו כעת לרבי יהושע בן חנניה הלוי. איך? באיזה דרך הוא יקנה את המעשר? ומקומו של אותו איסור מוזכר לו. הוא פונה לרבי יהושע בן חנניה. יש ברשותך פרוטה? אני רוצה להזכיר לך את המקום שבו מונחים הפירות של המעשר ראשון שאני רוצה להקנות לך. איך אני מזכיר לך את המקום? על ידי קניין כסף. תן לי את הפרוטה הזאת, ועל ידי זה אני מזכיר לך את המקום. שזה קרקע, וביחד עם זה תקנה גם את המטלטלים. איך תקנה את המטלטלים? הרי לא, אתה לא עושה שום קניין במטלטלים. המשנה אומרת בדף כ"ו שאפשר לקנות מטלטלים, אגב, קניין שעושים בקרקע. אתה קונה קרקע ומטלטלים, מספיק שאתה עושה קניין בקרקע, ועל ידי זה אתה זוכה במטלטלים. נפלא, אתה תעשה קניין בקרקע, ותזכה במטלטלים, תזכה במעשה ראשון. ואז הוא פונה ואומר את אותם הדברים לרבי עקיבא שהיה גבאי של צדקה כדי לתת לו את המעשר אני. איסור אחר שאני עתיד למדוד למעשר אני נתון לו לעקיבא בן יוסף כדי שיזכה בו לעניים, ומקומו מוזכר לו בשביל הקניין באותה דרך על ידי פרוטה שהוא ייתן לי כאן עכשיו. הוא יקנה את הקרקע ואגב זה הוא יזכה גם בפירות של המעשר אני. פלאי פלאים, עד כאן הסיפור. הסיפור הזה, הגמרא מביאה אותו ומנסה להוכיח ממנו שלוש הוכחות. הוכחה אחת על שאלה שנשאלה בבית המדרש בדף כ"ו, סוף העמוד הראשון, כשקונים בקניין אגב שדיברנו עליו, על הקניין הזה. דהיינו, שאני קונה מטלטלין וקרקע, מספיק שנעשה קניין בקרקע ואני זוכה גם במטלטלים. אני קונה את המטלטלים אגב הקרקע. השאלה היא, האם המטלטלים צריכים להיות כנוסים וצבורים בתוך אותה הקרקע שאני קונה אותם אגב אותה קרקע? או לא? אני יכול לקנות קרקע במקום אחד ועל ידי זה לזכות במטלטלים שנמצאים במקום אחר. כאן אנחנו רואים שרבי יהושע בן חנניה ורבי עקיבא
קנו את הפירות של המעשר אגב הקרקע, ודווקא איזה קרקע הם היו, הם זכו? הקרקע שבתוכה היו מונחים הפירות. לכאורה שמה מינה, בינן צבורים בה. תוכה הגמרא זה לא ראיה, כי שם זה שונה. שאני הטעם בסיפור עם רבן גמליאל, זה שהם זכו באותה הקרקע שהיו מונחים הפירות שם, זה לא בגלל שזה הדרך היחידה לקנות באגב, בקניין אגב, אלא זה היה כדי שיהיה להם יותר נוח, שלא יצטרכו לטרוח, כי היחיד לא לטריחינו, כדי שהם לא יצטרכו כשמגיעים למקומם להזדרז, לפנות את כל הפירות מהמקום, אלא הם יודעים שהמקום מוזכר להם והם יכולים לקחת את זה מתי שיעלה הרצון לפניהם. אם כן, ההוכחה הראשונה שהגמרא מנסה להוכיח מהסיפור הזה, נדחית ההוכחה הזאת. בהמשך הגמרא תנסה מהסיפור הזה להוכיח עוד שתי הוכחות. הוכחה אחת אנחנו באמת נוכיח מהסיפור הזה, אבל לפני כן אנחנו צריכים קודם כל להכריע בשאלה, האם כשאני קונה מטלטלים אגב קרקע, המטלטלים צריכים להיות כנוסים וצבורים בקרקע, או שהם יכולים להיות גם במקום אחר? והגמרא מוכיחה מדבריו של רב הונה, שנאמרו תוספת על דבריו של רב. תשמד אמר רב אבר יצחק אמר בשם רב. שני סוגי שטרות הן. אדם רוצה להקנות שדה לחברו. הוא פונה לשני עדים ואומר להם, זכו בשדה זו לפלוני שנמצא במקום אחר. אני רוצה שאתם שני העדים תקנו ותזכו בשדה הזאת, אתם תעשו קניין בשביל אותו פלוני, בשביל אותו אחד שאני רוצה להקנות לו את השדה. איזה קניין תעשו? קניין חזקה. מה זה קניין חזקה? תתנהגו בשדה כמו בעלי בית. תחפרו בור, או תגדרו גדר, או תפרצו גדר, תשימו מנעול. תתנהגו כדרך בעלי בתים. ועל ידי זה תזכו לאותו פלוני בשדה הזאת. ואני רוצה גם, בלי קשר לקניין, את השדה הוא כבר קנה, זהו, עשיתם קניין, יפה, הוא זכה בשדה. אני רוצה בנפרד גם שתהיה לו הוכחה על ידי שטר שהשדה היא שלו. וכתבו לו את השטר. הם עשו קניין בשדה, אבל עדיין לא מסרו את השטר לידי המקבל. הנותן חוזר בשטר. אם הוא בסוף מחליט לפני שנתנו את השטר למקבל, שהוא לא רוצה שתהיה למקבל הוכחה על ידי השטר, הוא יכול לחזור בו. אבל ואינו חוזר בשדה, כי הוא כבר זכה המקבל על ידי הקניין שהעדים עשו. זה מקרה אחד, סוג אחד של שטר. סוג אחר, אם הוא אומר לשני העדים, תזכו על ידי קניין חזקה בשדה לפלוני, הוא לא אומר להם וכתבו לו את השטר, אלא על מנת שתכתבו לו את השטר. זאת אומרת, אם לא תכתבו לו את השטר, הוא גם לא יזכה בשדה. אז, אפילו אם הם עשו קניין בשדה, חוזר בו בין בשטר ובין בשדה. מכיוון שבשטר הוא יכול לחזור בו כי זה עדיין לא ניתן לידי הקונה, הוא יכול בסוף להחליט, אני לא רוצה שתהיה לו הוכחה הזאת. הרי הוא יתנה את כל הנתינה של השדה בכתיבת השטר. מכיוון שהשטר לא נכתב, לא ניתן למקבל, אז אם כן לא יתקיים התנאי. אז כל הנתינה התבטלה, וגם בשדה המקבל לא יזכה. אלה הם שני סוגי השטרות שאמר רב. ורב חייא בר אבין אמר על זה בשם רב הונה, שיש סוג שלישי. שלושה שטרות הן, חוץ מתרי הדה אמרן, חוץ מהשני המקרים שדיברנו, ואידך יש מקרה שלישי, שממנו יש לנו הוכחה ברורה, שכשאתה קונה מטלטלים, אגב, קרקע הם לא צריכים להיות צבורים וכנוסים בקרקע, הם יכולים להיות גם במקום אחר. מהו המקרה השלישי? אם המוכר מכין שטר הוכחה כדי לתת את השטר לקונה, והוא קדם אותו המוכר וכתב לו את השטר לפני הקניין. השטר הזה לא מיועד לקניין, הוא מיועד להוכחה שהשדה הזאת של הקונה. הקונה יעשה קניין בשדה על ידי שהוא ייתן כסף או על ידי שהוא יתנהג בהוכחת בעלות בקניין חזקה. אבל לפני שהקניין נעשה, המוכר כבר רוצה שיכינו לו שטר,
ואפילו שהקונה לא נמצא כאן. כאותה ששנינו, עדים כותבים שטר מחירה כדי לתת אותו למוכר, אף על פי שאין הלוקח נמצא עמו. אז אם כן, יש כבר שטר. הוכחה שהמוכר הכין, בן אדם מסודר, הכין כבר שטר, וכעת הוא פונה אל הקונה, אומר לו, אני רוצה שתעשה קניין בשדה. קניין כסף, קניין חזקה. כיוון שהקונה החזיק עמו בקרקע, המוכר אומר לקונה, יש לי בשבילך שטר על הקרקע הזאת, תעשה קניין בשדה, ובשטר של השדה, תעשה קניין בשדה, ואגב השדה תקנה גם את השטר. כיוון שהחזיק עמו בקרקע, נקנה לו השטר בכל מקום שהשטר נמצא. ואם השטר לא נמצא בשדה, איך אגב השדה אתה קונה שטר? שמע מינה, רואים מההלכה הזאת, שלא בעינן צבורים בה, שהמטלטלים לא צריכים להיות צבורים וכנוסים בתוך אותה שדה שהם קונים אגב. גמרא מנסה לדחות שאני השטר, אולי שטר שונה ממטלטלים, מפני שהוא נחשב כמו הרסן שאיתו מחזיקים את הבהמה. הוא נחשב כמו ידית בית האחיזה של הקרקע, דאפסירא דארעא הוא. השטר איתו מחזיקים את הקרקע, זה הדרך שלך להחזיק בשדה ולהוכיח שהיא שלך. ולכן אפשר בקניין הקרקע לזכות בשטר בכל מקום שהוא. אולי שאר מטלטלים אבל שהם לא נחשבים כמו חלק מהקרקע, לא נקנים אגב הקרקע אלא אם כן הם נמצאים בה בזמן הקניין של הקרקע. נוחה הגמרא, זה לא נכון. והרי עלה קטני על זה שנה רבי חייא, שהדין הזה שהשטר נקנה על הלוקח כשהוא עושה חזקה בקרקע, הוא זוכה אגב הקרקע גם בשטר. זוהי ממה ששנינו במשנה, שמטלטלים שנקראים נכסים שאין להם אחריות, כי יכולים לייבד, יכולים להיגנב, להתקלקל. אותם מטלטלים נקנים עם קרקעות שהם מכונים נכסים שיש בהם אחריות, שיש להם אחריות, כי הם לא יכולים להיגנב, לא יכולים להתקלקל ולא יכולים לאבד. וברגע שאתה עושה קניין של כסף או בשטר או בחזקה, אתה קונה את הקרקע, אגב זה אתה זוכה במטלטלים. ולכן אומר רב הונה, שאם המוכר הכין שטר הוכחה לקונה והוא אומר לו תקנה בחזקה את הקרקע ואגב זה תזכה בשטר, והוא זוכה בשטר אפילו אם השטר לא נמצא בשדה, זה מגיע מהמשנה הזאת. ואם כן, לא כתוב כאן שזה דווקא נאמר בשטר, אלא זה נאמר באופן כללי במטלטלין. שמע מינה, מדברי רב הונא יש לנו הוכחה ברורה שכשקונים מטלטלין אגב קרקע, לא בעינן שהם יהיו צבורים בקרקע. שמע מינה, יש לנו הוכחה ברורה לעניין הזה. כעת מביאה הגמרא שאלה נוספת שהסתפקו בבית המדרש. היא באה אליו, כשאתה רוצה לקנות מטלטלין אגב קרקע, האם צריך לומר מפורש קנה קרקע וקנה מטלטלים אגבה, אגב הקרקע, מבינן לומר אגב או לא, או שלא צריך לומר את המילה אגב? כשהוא אומר תקנה את הקרקע והמטלטלים, והאדם עשה קניין בקרקע, הוא זוכה במטלטלים. אז מה באמת ההלכה, האם צריך לומר שהוא קונה את המטלטלים אגב הקרקע, או שמספיק שהוא קונה בקרקע, כבר זוכה במטלטלים? מנסה הגמרא להוכיח תשמע, שבדף חווה הבאנו שני סיפורים. דקטני כל הני, שהסיפורים האלה דיברו על מקרה שבו אדם היה בירושלים, והוא רצה לתת מתנה, צון, חביות, לחברו, שלא היה נמצא לפניו, והוא קנה קרקע כלשהי, טפח על טפח או בית סלע, ו... הוא פשוט על ידי הקרקע הזאת הקנה את הקרקע לחברו, ואגב הקרקע הוא זיקה לו את כל הצון והחביות. ושם לא קטן שבזמן שהוא הקנה לו את המטלטלין הוא אומר שהוא מקנה לו את זה אגב הקרקע.
רואים מכאן שלכאורה לא צריך לומר את האגב, אלא עצם זה שהוא נותן לו קרקע ומטלטלים, אז מספיק שעושה קניין בקרקע והוא זוכה במטלטלין. דוחה הגמרא זאת לא הוכחה. כי הוא לתעמיך, אם באמת מהלשון שהוזכרה בסיפור שם בדף חפוו עמוד ב', אפשר לדייק את הנוסח שמועיל ושאינו מועיל, אם כן, קשה. כי הרי לא מוזכר שם גם כן שהנותן אמר לשון קניין, קנה את הקרקע ואת המטלטלין. קני מקטנה, וכי כתוב שם הלשון קניין, זה לא כתוב. בוודאי שזה צריך לומר, אלא ודאי שאף על פי שזה לא כתוב, הוא אינו קונה עד האמר לו, עד שהנותן אומר מפורש, קני. אז רואים שאף על פי שהלשון לא כתובה שם בסיפורים האלה, לא ניסו להביא את הנוסח המדויק, ניסו רק לומר את ההלכה של קניין האגב, לא דיברו על הנוסח, לא דייקו בכל מילה בנוסח. ההכנמי גם לעניין המילה אגב שלא כתובה שם, אתה לא יכול לדייק שלא צריך לומר אגב, אלא יכול להיות שעד אמר אגב, הוא לא יקנה בקניין אגב, הוא יהיה חייב לומר אגב, אם לא, הוא לא יקנה. אז אין משם הוכחה, אבל בכל זאת הגמרא מביאה הכרעה בשאלה הזאת. הלכתה, באמת כמו שאמרנו, צבורים לא בעינן, לא צריכים שהמטלטלים יהיו צבורים בקרקע שהם נקנים אגבה, אבל הנוסח כן צריך לומר גם אגב וגם קני, שניהם בעינן, הוא צריך לומר קנה הקרקע, קנה את הקרקע ואת המטלטלים תקנה אגב הקרקע, קנה הקרקע ומטלטלים אגבה. שאלה נוספת שנשאלה בבית המדרש, היא באה אלו, אדם שמקנה לחברו שדה במחירה, הוא רוצה שהמקבל ישלם, ואת המטלטלין שהוא רוצה לתת בקניין אגב, הוא רוצה לתת את זה במתנה. מהו? האם אפשר לזכות אגב כשהמטלטלים הם במתנה והקרקע היא בקניין? כאן באמת הגמרא מביאה הוכחה מהסיפור שפתחנו בו את השיעור, וזה באמת הוכחה שנשארת. תשמע מהסיפור שהיה עם רבן גמליאל והזקנים, שהוא אמר, איסור שאני עתיד למוד נתון ליהושע, נתון במתנה, המטלטלים במתנה, ומקומו מוזכר לו בקניין שהוא נתן פרוטה על זה. שמע מינה שזה מועיל. אז אם כן, יש לנו הוכחה שנייה שרוצים להוכיח מהסיפור הזה. ההוכחה הראשונה הייתה לגבי האם המטלטלים היו צריכים להיות צבורים בקרקע או לא. ניסינו להוכיח ודחינו. כעת יש הוכחה שנייה מהסיפור הזה לעניין זה, שאפשר לעשות באמת באגב שהמטלטלים יהיו במתנה והקרקע תהיה בקניין. כעת מסתפקת הגמרא בשאלה נוספת. היא באה אלו, אדם שרוצה לתת שדה לאדם אחד ואת המטלטלים לאדם אחר, מהו? האם הוא יכול לומר לראשון שיעשה קניין בקרקע ויקנה את המטלטלים אגב הקרקע, לא בשביל עצמו אלא בשביל מישהו אחר? וגם בספק הזה הגמרא מנסה להוכיח מהסיפור שפתחנו בו את השיעור, אבל כאן גם הגמרא דוחה את ההוכחה. איך רוצים להוכיח? תשמע. כתוב שם בסיפור שרבן גמליאל הפריש מעשרות בספינה, איך הוא נתן מעשר עני? הוא אמר איסור מעשר שאני עתיד למדוד נתון לעקיבא בן יוסף, כדי שיזכה בו למי? לכאורה לא לעצמו, אלא לאחר, לעניים. ובקרקע הוא זוכה לעצמו, מקומו מוזכר לו. רואים מכאן שאפשר לזכות בקרקע לעצמו, ואגב זה לזכות במטלטלים למישהו אחר. דוחה הגמרא, מה הכוונה הוא מקומו מוזכר לו? מוזכר לו למעשר בשביל העניים. מוזכר למעשר, לא מוזכר לרבי עקיבא. רבי עקיבא לא זוכה לא בקרקע לעצמו ולא במטלטלים לעצמו. הוא עושה קניין אגב על ידי שהוא זוכה בקרקע למישהו אחר ובמטלטלים למישהו אחר. זה הסבר אחד. הסבר שני, אפשר לומר, כן, הוא זוכה בקרקע לעצמו והוא זוכה במטלטלים גם לעצמו. היא באה תאימה, שני רבי עקיבא, המקרה של רבי עקיבא זה שונה, שהוא יכול לזכות בקרקע לעצמו ובמטלטלים בשביל העניים, כי הוא דייד עניים הווה. הוא גבאי צדקה, והיד של העניים זה כמו היד שלו. אז זה נחשב כמו שהוא זוכה בקרקע לעצמו ובמטלטלים לעצמו, כי היד שלו זה היד של העניים. כל מקום, אבל אין לנו עדיין הוכחה מהסיפור הזה, האם אפשר
לקנות את הקרקע לאחד ומטלטלים למישהו אחר, אז זה באמת נשאר בספק. אמר רבא, לא שנו מה שאמרנו שאפשר לקנות מטלטלים אגב שקונים את הקרקע, אלא באופן שבו הוא שילם על המטלטלים כבר. אתה רוצה לקנות קרקע ומטלטלין, ואתה רוצה לעשות קניין בקרקע ולזכות במטלטלין, אין בעיה, אבל תשלם קודם כל על המטלטלין. שנתן המקבל דמי כולן. בזה, כשאתה תזכה בקרקע, אתה רק תרצה לעשות קניין במטלטלין, אז אגב הקרקע תקנה את המטלטלין. אבל אם הוא עדיין לא שילם, לא נתן דמי כולן של המטלטלין, לא קנה את המטלטלין בקניין אגב הקרקע. אלא מה? אם הוא שילם חלק, אז הוא זוכה באותו חלק כנגד מעותיו, לפי החלק מהמעות שהוא שילם, כנגד זה הוא זוכה במטלטלים אגב הקרקע. תניא כבתי דרבא, יש לנו הוכחה לדבריו של רבא מדברי ברייתא, שכשהוא עושה קניין אגב, הוא רוצה לזכות במטלטלים אגב השדה שהוא עושה בקניין, אז הוא צריך לשלם על המטלטלים. ואם הוא שילם רק חלק, הוא זוכה רק בחלק. מה ההוכחה מהברייתא? ברייתא אומרת כך. יש שלושה קניינים, קניין כסף, קניין שטר וקניין חזקה. יש מעלות, יש מקומות שמועיל קניין כסף ולא מועיל קניין שטר. יפה כוח הכסף מכוח השטר. ויש מקומות הפוך, שמועיל קניין שטר ולא מועיל קניין כסף, וכוח השטר מכוח הכסף. באיזה מקומות יפה כוח הכסף מכוח השטר? שהכסף, אם הלכת ו... אם אתה הולך ואתה רוצה לפדות חפצים מההקדש, בית מקדש עומד על תילו, יש גזבר שממונה, שאם מישהו רוצה להקדיש משהו לבית המקדש, הוא מקבל את אותו חפץ שהקדישו, ואם זה חפץ שאין מה לעשות איתו בבית המקדש, מוכרים אותו לאנשים, פודים, אנשים יבואו ויפדו את אותו חפץ, ישלמו כסף, הכסף יתקדש בקדושת הקדש, ועם זה יקנו דברים לבית המקדש, והחפץ יוצא לחולין. איך אתה פודה? אתה יכול לפדות בכסף, אתה לא יכול לפדות בשטר. ובזה יפה כוח הכסף מכוח השטר. וכן, מעשר שני, שעל זה לא דיברנו מקודם בסיפור שהיה בספינה של רבן גמליאל, כי זה היה שנים שלא נותנים מעשר שני, אלא נותנים מעשר עני. אנחנו הרי יודעים שיש שבע שנים, כל שבע שנים זה שנת שביעית. אחר כך יש שנה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית, ואז עוד פעם שביעית. בשנה הראשונה והשנייה, וכן הרביעית והחמישית, אז אחרי תרומה גדולה ומעשר ראשון, שזה נותנים כל שנה, נותנים גם מעשר שני, שזה שמפרישים עשירית מהפירות, ומעלים את זה לירושלים ואוכלים את זה שם. ובשנה השלישית והשישית, למניין שנות שביעית, אז נותנים מעשר עני. הסיפור שהיה בספינה היה או בשנה השלישית או בשנה השישית, לכן הוא נתן מעשר עני. אבל ישנים שנותנים מעשר שני, במקום מעשר עני. אותו מעשר שני צריך לעלות לירושלים. לעלות את כל הפירות לירושלים זה מאוד מאוד דבר קשה הרבה פעמים. לכן התורה נותנת אפשרות לקחת כסף ולפדות את המעשר שני על הכסף. הקדושה של המעשר שני תעבור לכסף, את הכסף יעלו לירושלים ויקנו עם זה מאכלים ומשקעות, ויאכלו את זה בירושלים. ושאר הפירות יוצאים לחולין. אתה לא יכול אבל לפדות את המעשר השני על שטר, רק על כסף. אז זה יש מעלה שיש בכסף ומה שאין כן בשטר. ומה יפה כוח השטר מכוח הכסף? שהשטר אפשר לתת גט, להוציא אישה מיד בעלה, מוציא בבת ישראל, מה שאין כן בכסף, שאינו מוציא אישה מיד בעלה בכסף. הקניין השלישי זה קניין חזקה. עכשיו יש מעלות בכסף ושטר יותר מחזקה, ויש מעלה שיש בחזקה שאין בכסף ושטר. יפה כוח שניהם, כוח כסף ושטר מכוח קניין חזקה, ויש יפה כוח חזקה מכוח שניהם. במה יפה כוח כסף ושטר שניהם מכוח החזקה? ששניהם קונים בעבד עברי. אדם רוצה לקנות עבד עברי, עבד יהודי, הוא יכול לקנות אותו או בכסף או בשטר, אבל לא בקניין חזקה. משאין כן בחזקה. ובמה יפה כוח החזקה מכוח כסף ושטר? שחזקה מועילה, אפילו אם הוא מכר לו, 10 שדות ב10 מדינות שונות. שדה אחת בארץ ישראל, שדה שנייה בארצות הברית,
שדה שלישית בקנדה וכולי וכולי, 10 מדינות. כיוון שהחזיק ועשה חזקה באחת מהם, בקרקע אחת, קנאם כולם. הוא עשה קניין בשדה אחת, קנה את התשע השדות הנוספות. אבל אם הוא כתב שטר על שדה אחת, או נתן כסף על שדה אחת, הוא לא קנה את התשע השדות הנוספות. במה דברים אמורים, שאני עושה חזקה בשדה אחת וזוכה בתשע השדות הנוספות, שנתן לו את דמי כולן, שלפני שעשיתי חזקה בשדה הזאת, שילמתי לו על כל העשר שדות. אבל אם לא נתן לו את דמי כולן, אם לא שילמתי על כל השדות, שילמתי על חלק. לא קנה אלא כנגד מעותיו. אני זוכר רק באותו חלק ששילמתי. אומר רש"י, אותו דבר גם לעניין קניין הגב. זה דומה למקרה של אדם שקונה שדות, אגב השד... בחזקה שעושה בשדה הזאת, הוא רוצה לקנות שדות אחרים שנמצאים במקומות אחרים. זה דומה לקניין הגב, שהוא קונה מטלטלים אגב השדה הזאת, שגם במטלטלים מה שהוא שילם הוא זוכה אגב הקרקע, רק כנגד מעותיו ולא על מה שהוא לא שילם. הדברים של הברייתא מסייעים לי לשמואל. דאמר שמואל, מוכר שמכר לחברו 10 שדות ב10 מדינות שונות, כיוון שהקונה החזיק באחת מהם, קנה את כולם. אמר רבי חברי דרביקה, מסברה אני יכול להוכיח שמספיק חזקה בשדה אחת כדי לזכות את כל השדות, לזכות בכל השדות. תדע שאילו מסר לו לקונה 10 בהמות שקשורות באותו אפסר, מין חבל כזה שהם קושרים בהם, באפסר אחד, והמוכר אמר לי ללוקח, קנה, מי לא קנה וכי הוא לא קונה? עם המסירה הזאת את כל הבהמות? כך גם על ידי חזקה אחת הוא קונה עוד קרקעות. אמרו לי, אז תלמידי הישיבה אמרו לרב אחא, הסיפור של בהמות לא דומה לסיפור של קרקעות. מי דמי? הטעם בבהמות הוא מחזיק את כל הבהמות שקשורות יחד באותו חבל, איגודו בידו, ולכן הוא קונה את כולם בקניין אחד. כי בעצם הוא עשה קניין אחד בכולם יחד. אבל אחא בקניין שדות, אין איגודו בידו, אין ללוקח אחיזה בשדות האחרות שהוא לא עושה בהם חזקה. ואם כן אין מכאן הוכחה, זאת אומרת זה לא דומה, יכול להיות שלעניין חזקה בשדה אחת, הוא לא יזכה בשדות אחרות. זה לפי לשון אחד. איקא דאמרי, לפי לשון אחר, אמר רבי חברי דרביקה, יש לי הוכחה שאי אפשר בחזקה שעושים בקרקע אחת, לזכות בתשע קרקעות אחרות במדינות אחרות. דלא קנה, ולא כמו דבריו של שמואל שאומר שזה מועיל. שהרי, אילו מסר המוכר ללוקח 10 בהמות שקשורות באפסר אחד, ואמר לו, רק זו קנה. תקנה רק בהמה אחת. מחזיק את כל ה-10 בהמות, אבל המוכר אומר לו, אני רוצה למכור לך רק אחת מהם, את הבהמה הזאת. מקנה וכי ייתכן שהוא יקנה את שאר הבהמות? ודאי שלא. אותו דבר בקניין שדות, כשהוא החזיק רק באחת מהם, שאר השדות לא ניכרות ביחד איתה, זה נחשב כמו שאומר לו, תקנה רק את השדה הזאת ולא את האחרות. ולפי הלשון הזאת, דוחה הגמרא, שזה לא דומה, מדמי, וכי אפשר לדמות את הקניין של הבהמות לקניין של השדות, בבהמות, הטעם, כל בהמה היא בפני עצמה, אתה קונה בהמה אחת ולא את השנייה, כי הגופים מוחלקים. לעומת זאת, הכה בקניין שדות, גוש האדמה הוא אחד, סדנה דאר אחד הוא. כל האדמה מחוברת בחיבור אחד בכל העולם. אפילו כשהוא אומר לו לעשות חזקה בשדה אחת, הוא יכול לזכות גם בתשע שדות הנוספות, כמו דבריו של שמואל וכמו דברי הברייתא. כאן עוברים לנושא חדש. עניין שבועה. אדם נשבע שהאמת והצדק נמצאים איתו. ועל ידי זה יש לו הוכחה ונאמנות.
יש דברים שאדם חייב עליהם שבועה, ואם הוא לא נשבע הוא מפסיד בדין. כמו למשל מקרה שבו אחד מגיע לחברו, אתה חייב לי $1,000, 1,000 זוז. הוא אומר לו, 1,000 זוז? אני חייב לך רק 500. זאת אומרת, הוא מודה במקצת מהחוב. הוא חייב שבועה. עכשיו, אם יש תביעה שהתובע, תובע מהנתבע, תביעה של קרקעות, יש כלל אין נשבעין על הקרקעות. אבל, אם אדם כבר חייב שבועה על מטלטלים, אומרת המשנה, זוקקין את הקרקעות להתחייב שבועה עם, עם המטלטלים. זוקקים את הנכסים, את הקרקעות, כשיש לאחד תביעה על חברו גם של קרקע וגם של מטלטלים, והוא חייב שבועה על המטלטלים, אז מגלגלים עליו שבועה, מזקיקים אותו להישבה, מחייבים אותו כבר להישבה גם על הקרקעות וכולי. אמר אולה, מניין למדים דין גלגול שבועה שהוא מועיל מן התורה, שנאמר, אומרת התורה בפרשת נשא, ספר במדבר, אחד שמזהיר, מטרה, מקנה לאשתו ואומר לה, אל תתייחדי עם אדם מסוים, אדם פלוני. והיא הלכה והתייחדה איתו. אז נותנים לה לשתות מהמים המרים, מים מיוחדים שהיו נוהגים בזמן בית המקדש, היו בודקים אותה אם היא טהורה. ואז הכהן היה עושה סדר מסוים, היו מביאים אותה לבית המקדש, והיה סדר שלם שמפורט בהרחבה בפרשת נשא. שם הכהן משביע אותה ומודיע לה על הכללות, על העלה, על הכללה, שיבוא אם היא לא תימצא טהורה, שחלילה תהיה לה מיטה משונה, שהשם ישמרנו. ובסוף כתוב, ואמרה האישה אמן אמן, פעמיים. ותנן, משנה מפרשת, על מה היא אומרת פעמיים אמן, אמן אמן, שמקבלת על עצמה ואומרת אמן, על דברי העלה, שאם היא לא תימצא טהורה, אז היא תמות במיטה משונה שהשם ישמרנו. ואמן על השבועה שהכהן השביע אותה, שהיא לא נטמאה. אמן, היא מקבלת על עצמה את הכללה והשבועה, אם היא נטמאה מהאיש הזה שהבעל הזהיר אותה לא להתייחד איתו, ויש עדים שהיא כן התייחדה איתו, ורק אז כמובן נותנים לה לשתות מהמים האלה. כשמדובר שיש עדים שהיא התייחדה איתו אחרי שבעלה הזהיר אותה לא להתייחד איתו. וכן, אמן אם היא נטמעה מאיש אחר, שהבעל לא ידע מזה, כבר עכשיו היא נשבעת ומקבלת את הכללה גם על זה. אמן שלא סטיתי, היא לא נטמעה כשהיא הייתה ארוסה ולא כשהיא נשואה. הרי מתחתנים בשני שלבים, קודם כל קידושין ואחר כך נישואין. וזה לא כמו שנקרא היום בזמננו מאורסת. היום מאורסת זה כשהיא החליטה עם מי הולכת להתחתן, סך הכל החליטו ביניהם שהם מתאימים. מאורסת בלשון של חז"ל, הכוונה שהיא כבר עברה את השלב הראשון של הנישואין והיא כבר אשת איש, היא קיבלה קידושין. קידושין זה גם מאירוסין, זה אותו דבר. קיבלה טבעת קידושין, או שטר קידושין, והיא כבר מאורסת, היא אשת איש, בשביל שהיא תהיה מותרת להינשא למישהו אחר, היא צריכה גט מאותו אחד שקידש אותה. נשואה זה הכוונה שהיא נכנסת לחופה, שהיא נכנסת מבית אביה לבית בעלה. אז כאן, היא כבר מקבלת את השבועה והכללה, גם שהיא לא נטמעה כשהייתה ארוסה, וגם כשהייתה נשואה. וכן, יש מקרה שבו אישה היא שומרת יבם. התורה אומרת, פרשת כי תצא, בספר דברים, שאם אדם עוזב את העולם בלי בנים, אשתו היא לא כמו אלמנה רגילה שיכולה להתחתן עם מישהו אחר, אלא היא נופלת לייבום, היא צריכה להתחתן עם אח של בעלה. ואם אח של בעלה והיא לא מתחתנים, הוא מוציא אותה על ידי חליצה. או שמתחתנים על ידי ייבום. אם הם מתחתנו על ידי ייבום,
אז בזמן שבו, בין הזמן שהאח נפטר לבין הזמן של האיבום, היא נקראת שומרת יבם, היא ממתינה לאיבום. אז עכשיו כשהיבם הוא זה שבא לתת לה לשתות מהמים המרים, היא אומרת אמן שהיא מקבלת את השבועה והכללה גם על הזמן שהיא שומרת יבם וגם על הזמן שהתייבמה, שהייתה כנוסה. המקרה, אחד מהאחרונים היה שהיא מקבלת על עצמה אמן שהיא לא נטמעה ארוסה. מוכיח מזה אולה גלגול שבועה מהתורה. למה? כי איך היא דמי? באיזה מקרה היא מקבלת על עצמה את השבועה ואת הכללה על הזמן שהיא מאורסת? אם מדובר כאן, אי לימה, דקן אילה שהבעל הזהיר אותה, אל תתייחדים אותו פלוני, כשהיא הייתה ארוסה. והיא עברה על ההזהרה וההתראה והכינוי הזה, והיא כן התייחדה, ולכן קמה שקלה, ומדובר פה כשהיא עדיין ארוסה. והרי התנן, המשנה אומרת, מסכת סוטה, ארוסה לא שותה, וכן שומרת יבם. הם שתיהם לא שותות את המים המרים, אם הם נסתרו, התייחדו, אחרי שיתרו בהם והזהירו אותם. ומצד שני, הם יוצאות ולא נותנות כתובה. מפסידות את הזכויות שיש לאישה כשבעלה מגרש אותה, כי הם גרמו לעצמם להיאסר עליו על ידי שהם עברו על ההזהרה שלו והתייחדו עם אותו אחד שהוא הזהיר אותם עליו. באמת, מה הייתה, מה הסיבה שהרוסה ושומרת יבם לא נותנים להם לשתות מהמים המרים? כי הכהן משביע, ואם לא סתית טומאה תחת אישך, דהיינו עם התאורה, אז תזכי לברכות גדולות מהמים האלה. אבל כתוב תחת אישך, אמר רחמנה. ובמקרה שהיא ארוסה, היא לא לגמרי ברשות בעלה. כשהיא שומרת יבם, היא לא לגמרי ברשות היבם. ולכה, לכן בזמן הזה אי אפשר לתת להם לשתות מהמים המרים. אז אם כן, האפשרות הזאת של ארוסה, שגם הזהירו אותה וגם נותנים לה לשתות כשהיא ארוסה, נופל. נופל את האפשרות הזאת. לא ייתכן שזה מדובר במקרה כזה, אלא באיזה מקרה מדובר כאן? דקנה לה הארוס שלא תתייחד עם אותו פלוני כשהיא הייתה ארוסה. ומדובר פה שהיא התייחדה איתו כשהיא הייתה ארוסה, נסתרה כשהיא ארוסה. אבל הוא לא נתנה לשתות כשהיא ארוסה, אלא כמשקה לה כשהיא כבר נשואה. על מה שנסתרה בזמן האירוסין זה לא ייתכן. גם את האפשרות הזאת אי אפשר לומר. כי הרי ברגע בעל מזהיר אותה, אל תתייחדי עם אותו פלוני, והיא עברה על ההזהרה הזאת והתייחדה, היא נאסרת עליו. לכן במסכת סוטה מובא שזה לא פשוט לבעל לומר לאשתו, אל תתייחדי עם פלוני. צריך להיזהר בלשון איך שאומרים את זה, לפני מי אומרים את זה, כדי שאם בסוף תתייחד עם אותו פלוני, היא תאסר עליו והיא לא תוכל לשתות מהמים המרים. בגלל שהיא נאסרת עליו. אם הוא הזהיר אותה לא להתייחד, והיא עברה להזהרה והתייחדה, ויש על זה עדים, היא נאסרת על בעלה. אז אם כן, איך יכול להיות שהיא נשואה? אם הוא הזהיר אותה כשהייתה ארוסה, והיא נסתרה כשהייתה ארוסה, היה אסור לו לשאת אותה. היה אסור לו, כי היא נאסרה עליו. ואם כן, המים לא בודקים אותה בכלל. מבטקה למאיה, וכי המים בודקים אותה? הרי הפסוק אומר, וניקה האיש מאבון, והאישה ההיא תישא את אבונה. דורשים. שאמר רחמנה, בזמן שהאיש מנוקה מאבון, אם הוא בעצמו לא היה איתה מאז שהיא נסתרה, כי היא נאסרה עליו, אז המים בודקים את אשתו. אבל אם הוא אינו מנוקה מאבון, אין האיש מנוקה מאבון, למה? כי הוא כן היה איתה אחרי שהיא נאסרה עליו, כי היא התייחדה, אחרי שהוא הזהיר אותה לא להתייחד, אין המים בודקים את אשתו, ולא נותנים לה לשתות מהמים. אז לא ייתכן שהוא הזהיר אותה והיא נסתרה כשהייתה ארוסה וכעת היא נשואה והוא רוצה לתת לה לשתות. כי אין לו מה לתת לה לשתות. כי אם היא נשואה זה אומר שהוא היה איתה, ואם הוא היה איתה המים לא בודקים אותה כי הרי אסורה עליו. אלא באיזה מקרה מדובר כאן? שהיא מקבלת על עצמה שבועה על הזמן שהיא ארוסה. מדובר כאן במקרה רגיל. שהוא קינה לה, הזהיר אותה מתי שהיא הייתה נשואה. והיא נסתרה כשהיא הייתה נשואה. והיא נשבעת על הזמן שהיא נשואה. ועל ידי גלגול שבועה,
כבר משביעים אותה גם על הזמן שהייתה מאורסת. לא משביעים אותה באופן ישיר על הזמן שהיא הרוסה. משביעים אותה על הזמן שהיא נשואה. ומכיוון שכבר משביעים אותה על הזמן שהיא נשואה, מגלגלים עליה שבועה גם על מה שלא היו משביעים אותה על הזמן שהיא הרוסה. רואים מכאן הוכחה מהתורה, שכשאדם חייב שבועה, מגלגלים עליו שהיא שווה גם על דבר שהוא לא מחויב בו. אותו דבר גם לגבי קרקעות, שלא נשבעים על קרקעות, אבל אם אתה תובע אותו גם מטלטלים וגם קרקעות, בגלל שהוא נשבע על המטלטלים, כבר מגלגלים עליו וזוקקים אותו שבועה גם על הקרקעות. שואלת הגמרא, אם כן, אשכחן, מצאנו לימוד לעניין סוטה, דאיסור, שזה ענייני איסור והיתר, אז אתה יכול ללמוד מכאן בניין אב, זאת אומרת, כל המקרים שדומים לזה, כל האיסורים שאפשר לעשות בהם גלגול שבועה. אבל ללמוד בניין אב לממונה, לענייני ממונות, כמו למקרה שהמשנה מדברת עליו, להשביע על קרקעות, על ידי שהבן אדם נשבע על מטלטלים, מנהלן, איך לומדים? והריטב"א כותב, שבמה מצינו אי אפשר ללמוד דיני ממונות מדיני איסורים. וסוטה זה דיני איסורים, ושבועה על קרקעות ומטלטלים זה דיני ממונות. אז אי אפשר ללמוד בבניין אב, דהיינו שמכיוון שיש הלכה במקום אחד, אז לומדים לכל המקומות שדומים. זה נקרא בניין אב. זה לא לומדים ממון מאיסור, כי בעצם הם לא דומים. ממון ואיסור לא דומים. אבל, כותב הריטב"א, אפשר ללמוד על ידי קל וחומר. אפשר כן ללמוד דיני ממונות מדיני איסור, למשל כמו במקרה שלנו מסוטה, על ידי קל וחומר. ולכן מביאה הגמרא שלומדים קל וחומר. תנא דרבי ישמעאל, לומדים דיני ממונות בקל וחומר מסוטה. ואיך הולך הקל וחומר? ומה סוטה שהשבועה שלה לא ניתנה להיטבע בעד אחד? אם יבוא רק עד אחד ויעיד, אחרי שהבעל הזהיר אותה לא להתייחד עם פלוני, אני ראיתי שהתייחדה. אתה לבד ראית? זה לא מספיק, צריכים שני עדים. ובכל זאת, מגלגלים עליה שבועה גם על הזמן שהייתה מאורסת, אחרי שכבר יש כאן שני עדים שמעידים שהיא התייחדה. והיא נשבעת, כבר מגלגלים עליה שבועה על הזמן של האירוסין. אז ממון שניתן להיטבע, אפילו בעד אחד, אם עד אחד מעיד נגד הנתבע, הוא מחייב אותו שבועה. אינו דין שמגלגלים שבועה גם על מקרה אחר? כל שכן. אשכחן מצאנו לימוד במקרה של ודאי. כשהוא משביע אותו בממון בטענת ודאי, הוא יודע בוודאות שהוא חייב לו כסף, רק הוא מכחיש, והוא רוצה שהוא יודע על האמת, על ידי שהוא משביע אותו והוא לא יעיז להישבע לשקר, אז הוא יודע על האמת. אבל במקרה שהתובע בעצמו מסתפק, כמו במקרה של שני שותפים, שאחד מסתפק אולי השני לקח ממנו ממון שלא כדין, והוא יכול להשביע אותו, כמו שמבואר במסכת שבועות דף ממהי. מניין נלמד, מניין יודעים שאפשר לגלגל שבועה גם במקרה כזה. תניא רבי שמעון בן יוחאי אומר, לומדים את זה במה מצינו מסוטה. ואף על פי שאמרנו שאי אפשר ללמוד ממון מאיסור על ידי מה מצינו, מביאים מתוספות שזה דווקא אם אין לך קל וחומר שאפשר ללמוד איסור מממון, אבל אחרי שכבר למדנו קל וחומר, שכבר לומדים ממונה מאיסורה במקרה של גלגול שבועה, אז ללמוד פרטים נוספים לעניין ספק, שגם שם אפשר לעשות גלגול שבועה, זה כבר כן אפשר ללמוד במה מצינו. אחרי שאנחנו רואים שאפשר כבר ללמוד אחד מהשני על ידי קל וחומר. ונאמרה בתורה חיוב שבועה על תובע ונתבע בחוץ, מחוץ לבית המקדש, שבאים לבית הדין, שידונו ביניהם בכל דיני הממונות. ונאמרה שבועה שאינה נוהגת אלא בפנים, בתוך בית המקדש, שזה של סוטה. מה השבועה אמורה בפנים? הסבא כתוב טענת ספק כמו טענת ודאי, כי הרי אנחנו לא יודעים אם היא נטמעה או לא. אנחנו רק יודעים שהיא התייחדה. ובכל זאת, יש כאן את השבועה ויש את הגלגול שבועה. אף שבועה אמורה בחוץ, כמו כל תביעות של ממון בין אדם לחברו, הסבא הכתוב את המקרה של הספק, כמו המקרה של הוודאי, ואפשר לגלגל שבועה אפילו בתביעה שהתובע
בא לחייב שבועה את השני מטענת ספק. עד כאן דף חפזיים.